שים לך. אני זוכר, אני אחרי רבע שעה בישיבה נרדמתי. וזה עוד אחרי שישנתי לילה דשן מאוד. אני רק הגעתי לישיבה ביום ראשון ב-12 בצהריים, והמבין יבין. רבע שעה בשיעור נרדמתי. רבע שעה. עכשיו אני לא, אחד שלא ישנתי כל הלילה, ולכל הלילה לא ישנתי, אז אני מבין למה אני נרדם. אז פתאום יירו אותי. אז אני אומר, למה נרדמתי? זה שלי ידע אמר לי, מרוב התאומה, חביבי, וצריך להתנקות, מרוב הקליפות. כי המוח חלוד, הוא לא יכול. המוח לא, לא השתמשת בו. מה למדת בחיים שלך? מתמטיקה? פיזיקה? זה, אתה משווה את זה לגמרא? אתה יודע מה זה גמרא? אתה יודע, אין לזה סוף לעומק של זה. אני מוכן לעשות אתכם ניסיון. תיקחו דף אחד גמרא, תלמדו אותו 10 פעמים. אחר כך בפעם ה-11 תראו שאתם עוד רואים דברים שלא ראיתם עד עכשיו. כל פעם שתלמד, תראה דברים שלא ראית קודם. כל פעם. אפילו אחרי 100 פעמים. כל פעם התמונה תתבהר יותר. ואם יהיה לך ניסיון של כמה שנים בלימוד, אז תוכל כבר להלביש את זה על דפים שמדברים בסוגיות דומות, ואז בכלל אתה מרגיש כאילו יצא, הנשמה שלך יצא מהגוף. לראות את העומק של זה, ולחשוב שיד אדם כתבה את זה, רב אשי ורבינה סיכמו את כל התלמוד, אי אפשר להאמין כזה דבר. איך יכלו לעשות כזה דבר? זה 400 שנה של השתלשלות של כל היהדות, ישבו זוג, וסיכמו הכל. אם רוח השם לא הייתה עליהם, אז אין שום דרך אחרת להסביר את זה. איך הם הצליחו לעשות כזו יצירה? אפילו יש בסין, פתחו לפני כמה חודשים או שנים, מכון לחקר תלמוד היהדות. יושבים מאות סינים, כל היום לומדים תלמוד, ומקבלים אז תואר באוניברסיטה. שלחו משלחת לפני חודש, של פרופסורים סינים מאוניברסיטאות הכי גדולות לארץ, לראות מה מיוחד ביהודים האלה, שיש להם כזה דבר. אז שאלו שם את האחד ממשרד החינוך, אומר לו, אומר, מה הסינים מצאו בנו? אז הוא אומר לו, אנחנו, כל עוד הבלוף הזה נמשך, אנחנו נהנים ממנו, עד שהם יגלו מי באמת הוא התלמיד הישראלי. אלה הסינים חושבים, עכשיו שהם באים לבית ספר בתל אביב, שהם מבינים משהו מתלמוד אלה. לא יודעים שזה פלגמטים שלא יודעים חוץ מקופיקו וצ'יפופו שום דבר מהחיים שלהם. השפן קיבל נזלת. הם באים לישראל, חושבים כל היהודים ככה. במקום לקחת אותם לישיבה, לישיבות הרציניות, שיראו באמת מה זה לימוד, לוקחים אותם אני יודע מה, בית ספר זה, בית ספר גורדון, אליאנס, מה שם התלמידים יודעים מהחיים שלהם בכלל? מה הם יודעים שם? לומדים שם משהו? ביני לבינכם, עם יד על הלב. חוץ מהשפן קיבל נזלת, ואני יודע מה, וכל השטויות האלה, וכן לציפור, מה הם יודעים? לא? תגיד אתה מעצמך. נו, תסתכלו, אנחנו, אני חושב, בין המקורות האחרוני, במתמטיקה, בכל המקצועות. פעם, כשאני הייתי ילד, היה ישראל, היו בין המקומות הראשונים. באמת, היה רמת חינוך יחסית לעולם, ידעו בישראל יש רמת חינוך יפה מאוד. היום? איזה רמת חינוך יש? גרועה ביותר, ילדים יושבים עם סכינים ואקדחים בכיתה, מה? כל היום פייסבוק וסמים ועגילים ולא רוצה לספר עוד איזה דברים שהם עושים. יש להם ראש ללימודים? אני שואל אתכם, איך יהיה להם ראש ללימודים? זה הראש שלהם זה בכלל בעולם אחר. קח מילד היום את הטלפון, תראה מה הוא מסוגל לעשות. הוא מסוגל לרצוח. אם ההורים שלו מבטלים לו את הטלפון, תנסה לראות אם הוא שבוע יכול להסתדר בלי טלפון, אינטרנט, פייסבוק, כל השטויות האלה. מכור לגמרי. אחר כך אתה מבין למה אחד כזה לא יכול להקים משפחה, אף פעם הוא לא יוכל להיות אבא, כל החיים שלו דפוקים וארוסים מן היסוד. איך אחד כזה יכול להתחתן, להתחייב לבית, כל היום מכור למחשב, מכור למה שקורה פה בעולם הזה. איך? לא עומד זאת, אדם בא לישיבה, שנה, שנתיים, זה מבגר אותו, מחשל אותו, פותח לו אופקים, יש לו כבר קדושה בו. אתה פתאום רואה בן אדם אחר. אני אומר לכם, היו אצלנו עבריינים, ארסים, טיפוסים שלא היה להם רקע השכלתי. לא כולם חכמים מאלה שבאים לישיבה. כאלה שאפילו הרב אמר, מה הבאת אותו לפה? זה לא בשבילו. ואחרי 4-5 שנים, היית רואה איזה גאונים הם נהיו. בכלל אי אפשר להאמין שזה הבן אדם שבא לפה לפני 4 שנים, אנלפבית גמור. שאין לו רקע תיכוני אפילו. בכיתה ת' כבר זרקו אותו.
פתאום הוא החליט לחזור בתשובה, הוא התחיל מאפס, בהתחלה קרא קצת תהילים, למד דקדוק, למד א' ב', השם רע שהוא רוצה עזר לו, פתח לו את השכל. פתאום אתה רואה, היה איזה אחד תימני שהיה לומד איתי, קטנצ'י כזה, הוא היה צעיר, בן 18-19, הוא אומר, אני בחיים שלי לא למדתי, אף פעם לא הייתי בכיתה, תמיד ברחתי, כלום. אם היית רואה איך הוא לומד גמרא, קטנצ'י כזה, היה בא, הוא היה רזה כמו מקל, ככה בא, היינו צוחקים, היינו אומרים, נביא לך חרמונית, כולם מוציאים את הג'קט חם להם, הוא בא ככה כולו, מרוב שהוא היה אף ברוח, קטנצ'יק, בחור בן 18, היית רואה אותו, היית חושב בן 12, עמוך, רזה, איך אומרים, כאילו לא בראש שלו, בכלל לפתוח את הגמרא, אתה מדבר, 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 שעה, בסוף הוא בשנייה אומר לך, לא, הכל שטויות, זה לא ככה, אתה מתחיל לראות, פתאום מתעורר, כמו מכונה, זה אלפבית, לא היה בבית ספר בכלל. אבל מה? התחיל ללמוד רציני כמה חודשים, הקדוש ברוך הוא פתח לו. ואתה רואה, עכשיו תושיב אותו עם פרופסור באוניברסיטה, הפרופסור התעלף. אני חשבתי שאני חכם. עכשיו שאני יושב עם הבחורצ'י כזה, איזה בושות. פעם בא איזה אחד מדען, הרי הוא אחד מפורסם, אמריקאי אחד, שהביא אותו לישיבה פעם ראשונה, הוא היה מזלזל בתורה. לא, מה זה תורה? שהוא למד גמרא פעם ראשונה, אז הוא כתב מאמר, הוא אומר לי, היום באמת הבנתי מה זה חוכמה. תמיד חשבתי, תארים, אוניברסיטה, זה חוכמה. היום אני מבין כמה זה בכלל רחוק מהחוכמה האמיתית. הבנתם? אז הוא הבין, הוא אמר בעצמו, בזה אני מתקשה. בדברים שאני לומד אצלי באוניברסיטה קל לי, אבל בזה אני מתקשה. רק